העיר ירושלים התברכה בפעילים קהילתיים ובעשייה קהילתית ענפה. הדבר הזה מתרחש תודות לשיתופי פעולה של המינהל לשירותי קהילה, יחד עם אגף חברה והחברה למתנסים מחוז ירושלים. העבודה הקהילתית שואפת לשיפור איכות החיים של תושבי העיר, תוך שימת דגש על חיזוק הקהילתיות ותחושת השייכות. בעיר ירושלים פועלים למעלה מ-60 עובדים קהילתיים שמקדמים יום-יום פעילות קהילתית ענפה. הם יוצרים מעורבות של תושבים בקהילה, דואגים לכך שתושבים ייקחו אחריות על החיים שלהם ויהיו שותפים לתהליכי קבלת החלטות כאלה ואחרים. בשבילי עבודה קהילתית היא משמעות, היא מחויבות, היא אמונה והרבה מאוד אהבת אדם. חוסן קהילתי זה בעצם היכולת של קהילה להתמודד עם משברים, בין אם זה משבר שמתרחש במהלך שגרה, בין אם זה חירום. קיבלתי טלפון מתושב שאני מכירה אותו, והוא התייעץ איתי לגבי שכנה שלו, שהוא חשש לבריאות שלה. ואנחנו כצוות קטן, מקומי, מתנדב עם ג'יפ, הלכנו לבית של אותה קשישה, ראינו מה מצבה, הבחנו את המצב שלה, וממש התעקשנו שהיא תתפנה לבית חולים. והפינוי הזה לבית חולים פשוט הציל את חייה. מנהיגות קהילתית זה אחת התשתיות החשובות ביותר לכל ארגון וכל שכונה, כדי לקבל החלטות על חיים משותפים ולהשפיע עליהם. אני חושבת שסיירת הורים יכולה לתת קודם כל גשר בין ההורים לילדים, וביטחון לילדים וגם להורים. הבן שלי בן 16 יוצא מהבית אחרי בית ספר. אם אני מצטרפת עכשיו בסיירת הורים בשכונה, אני מאוד מעבר לדאגה, אני גם אהיה בטוחה גם על הילדים אחרים ולא רק לילד שלי. קבוצת החירום שעובדת בתוך המחנה, הצליחו להגיע עד מספר 25 מתנדב בתוך הקבוצה, יעזור להם בזמן שיש רעדות אדמות, שריפות בבתים, מצבי שלג, מצבי חירום בכל הזמן. בירושלים וגם בערים אחרות בארץ ובעולם יש לנו מדי פעם שטחים שהם מוזנחים, וגינה קהילתית מתחילה ברגע שהתושבים שגרים בסביבה של הגינה מחליטים לקחת אחריות ולטפח אותה, לשנות אותה. עבודה קהילתית בשבילי זו דרך חיים. זה לפגוש את הקהילה איפה שהיא רוצה ולתת לה שירות כמו שהיא רוצה. בעיר ירושלים יש הרבה מאוד תהליכים פיזיים. גם במרחבים פרטיים, אנשים שעושים שיפוצים, התחדשות עירונית, פינוי-בינוי, ובעיקר במרחב הציבורי של החלפת תשתיות. אנחנו מעוניינים שהתושבים יהיו שותפים בזה כמה שיותר בתהליכים האלה, כדי שתוכניות יתאימו כמה שיותר לציבור של התושבים בירושלים. בנינו מודל של שיתוף פעולה מובנה בין העובד הקהילתי לבין אגף תכנון עיר בתהליכים האלה, כך שבעצם הציבור שותף בתהליכים האלה מההתחלה, החל משלב הבדיקה של השכונה ולמידה של מה שיש בשכונה, ועד קבלת ההחלטה של איזו תוכנית הכי מתאימה לאותה שכונה. בתכנון הגן, ההצעה של הפיראטים הייתה ההתחלה שלי ושל חבר שלי זמיר. ברגע ששמעתי שהעירייה מקבלת את זה ושהיא שמחה מהרעיון, אני נורא התרגשתי ורציתי כבר שזה יתחיל לקרות. נתנו לילדים ממש ללמוד כלים אדריכליים ולהרגיש שהם חלק מהקהילה, שיש להם את הכוח להשפיע ולשנות. עבודה קהילתית בשבילי, סיוע לתושבים, לשפר איכות החיים שלהם. עבודה קהילתית בשבילי היא שיפור החיים של התושבים בשכונה על ידי מפגש בין קהילות שונות שלא יהיו נפגשים סתם כך. בעיר ירושלים פועלים מרכזים למיצוי זכויות גם באזורים השונים וגם ברמה העירונית. התפקיד שלהם זה להנגיש מידע לתושבים על הזכויות ולסייע להם לממש אותם. זה יכול להיות מול ביטוח לאומי, זכויות בנושא בריאות, זכויות של ניצולי שואה, אנשים שנתקלים בבעיות סביב זכויות צרכניות. המרכז בבית הופמן מיועד לאזרחים ותיקים. מקרים לדוגמה שטיפלנו זה אברהם דוד,
שהבן שלו מוגבל והוא חויב בארנונה שנים רבות. וכשהוא בא אלינו, היה לו חוב של 55,000. בשביל לדעת מה לעשות עם זה, ואף אחד לא נותן לנו איזה רעיון לעשות, ואף אחד לא רוצה לשמוע. כשהסברנו לו ככה וככה, באמת הוא עזר, הוא שלח מכתבים, הוא עשה את הכל, כל הכבוד לו. ואחרי לחצים והתכתבויות רבות הגענו לכך שאזרח שפנה אלינו קיבל את מבוקשו והוסר לו העיקול, ויותר החוב איננו על שמו. אנחנו נותנים שירות ומיצוי זכויות לתושבים בנושאים של דיני עבודה, סכסוכי שכנים, כספים, ביטוח לאומי. יש המון בעיות לאנשים, ואנשים חסרי אונים, הם לא יודעים לאן לפנות. כשאני מצליחה באמת לפתור בעיות ולהפנות למקומות נכונים, והבעיה נפתרת, אז זה כיף. כיף לא רגיל. עבודה קהילתית בשבילי זה דרך חיים, זה שליחות. זה היכולת להוסיף טוב בעולם. עבודה קהילתית בשבילי זה להגשים חלומות. אני בעצם מרכזת קבוצה של הורים לילדים עם צרכים מיוחדים, שפועלת לשינוי מדיניות בתחום של דיור חוץ ביתי בקהילה עבור הילדים שלהם והילדים בכלל. המדינה לא לוקחת אחריות על הנושא של הדיור, ואנחנו רוצים שהמדינה תהיה יותר אקטיבית, שיהיו יותר פתרונות דיור, ושההורים פחות יצטרכו להילחם אלא לקבל מה שמגיע להם. הקבוצה עובדת 3 שנים, כשבעצם תהליך העבודה הוא למידה של החסמים, מיפוי שלהם, ליצור מחויבות אצל הורים נוספים, ליצור תודעה ציבורית, להיפגש עם חברי כנסת ולהקים שדולה. לאחרונה אנחנו ממש בפריצת דרך, ממש. הגענו לתהליכים של מפגשים עם מקבלי החלטות. עבודה קהילתית בשבילי זה מעשה שדכנות, בין אנשים לבין החלום שלהם. בכל מיני תחומים, בהתנדבות, ביוזמות, במה שהם רוצים בשביל החיים הטובים יותר שלהם. ב-2010 זאת הייתה שנת בצורת, שבעקבות המדיניות ממשלתית עלו בעשרות אחוזים מחירי המים, והרבה מאוד משפחות פשוט לא הצליחו לשלם את התשלומים עבור המים. כתוצאה מזה הם חוו ניתוק, משפחות, מרובות ילדים, אנשים מבוגרים. התחלנו לחשוב איך אנחנו פועלים ביחד כדי לשנות את המדיניות שנוצרה. במרץ האחרון, בוועדת הכלכלה בכנסת, הובלנו מאבק שנמשך כמה שנים, אבל בזכותו לא ינותקו מים למשפחות עם הכנסות נמוכות. בסוף 2012 התחלנו תהליך של שינוי מדיניות של חוק המזונות, שבעצם התוצאה אמורה להיות שאישה יכולה לצאת לעבוד ובמקביל לקבל את קצבת המזונות, ככה שהיא לא נשארת בתוך מעגל העוני. ביחד הקמנו קבוצה, עשינו כנס מאוד גדול שחשפנו בעצם את הרעיון ורצינו לגייס עוד נשים, והתחלנו לפעול, התחלנו לצאת לדרך. המחלקה לעבודה קהילתית, יחד עם רשות התעסוקה ויחידות נוספות, מפעילה במסגרת תוכניות אפיקי הצלחה, תוכניות כלכליות קהילתיות למען התושבים בעיר. החשיבות היא בעצם לסייע לאנשים לצאת מאיזשהו מעגל, בין אם זה מעגל של עוני. לימודים אקדמיים, קורסים מקצועיים שונים במגוון תחומים שמותאמים למגזר החרדי. איתרנו נשים שיש להם כישרון בבישול, אבל אין להם עסק והמצב הכלכלי שלהם לא טוב. בעצם הם נתנו לי את הכלים איך בעצם לנהל עסק נכון ולהרוויח בצורה הכי אידיאלית שיכול להיות. והיום יש לי עסק של קונדיטוריה, אירועים של טייק אווי וגם אירועים בתוך הבית. המטרה שלנו קודם כל להשאיר את הכסף בשכונה, לייצר קהילת עסקים שתורמת אחד לשנייה. לקחנו את הרעיון של ניו יורק שאומר ניו יורקים קונים בניו יורק, אז אנחנו אמרנו בוא נגיד שאנשי קטמון יקנו בקטמון, ישתמשו בשירותים של קטמון. עבודה קהילתית בשבילי היכולת לגלות ביחד שכשאנחנו מתחברים אחד לשני ומתחברים למקום שבו אנחנו חיים, יש לנו את הכוח להפוך את העולם למקום טוב יותר.
המחלקה לעבודה קהילתית בעיריית ירושלים, על כל הצוות שלה, נראית בעיניי כגוף פורץ דרך, כגוף שמוביל ומסייע בארגון, הפעלה והתארגנות של תושבים למען רווחתם. החזון שלי כמנהלת המחלקה לעבודה קהילתית זה לראות את ירושלים מתפתחת עם אלפי פעילים שפועלים למען עצמם ולמען סביבתם. לראות תושבים מעורבים, פעילים, משתתפים בפעולות שמקדמות נושאים שונים, לוקחים אחריות על החיים שלהם ועל חיי הקהילה.